שוק הנדלן, מדד המחירים לצרכן, לא, המדד הדיור מתפרסם היום. עמליה דואק כתבתנו, והמדד הזה יכול להביא לחיוך אצל שר האוצר. חד משמעי דני, אנחנו מדברים על כך שמדד מחירי הדירות יורד ב0.3% בנתון שמשקף את החודשים יולי ואוגוסט לעומת יוני ויולי. למעשה מדובר בירידה ראשונה מזה 5 חודשים. בוא נראה את ציר הזמן של מדד מחירי הדיור. אז הפעם האחרונה שראינו ירידה הייתה בפברואר ומרץ, אז זו הייתה ירידה קלה מאוד של 0.1%. לפני כן ראינו ירידות משמעותיות יותר, אבל מאז בעיקר סטגנציה ואפילו עליות מחירים בחודשים מאי ויוני של 0.8%. אם נסתכל עכשיו על החלוקה לפי מחוזות, כשיש ירידה בירושלים, אמנם עלייה קלה של 0.2%, אבל אזור הצפון מושך את המדד כלפי מטה עם ירידה של 1.4%. בחיפה, ללא שינוי, במרכז ירידה קלה של 0.1%. בתל אביב, בירת הנדלן, ירידה של 0.6%, ובדרום גם כן ללא שינוי. מבחינת שר האוצר, כמו שאמרת, מדובר בבשורה מעודדת מאוד. בכל 5 החודשים האחרונים הוא כל הזמן טען ואמר שמדובר רק עליות נקודתיות ושהירידה עוד תגיע, אז הנה היא מגיעה, האם מדובר במגמה? בוא נראה, ובטח זה עוזר לו גם לקראת הבחירות שאולי מתקרבות. עמליה, תודה רבה לך. אנחנו נצא להפסקה ראשונה והרחבה.